היה מי שאמר לי, תיזהר, השעון המקצועי שלך מתחיל לתקתק לאחור. עשיתי כתבה לנתן נשל, אחד האנשים הכי מקורבים לראש הממשלה. אני בתקשורת כבר כמעט 20 שנה, בחיים לא נתקלתי בדבר כזה. אף אחד לא רצה לדבר, אף אחד לא רצה להתראיין. כולם מאוד מאוד פחדו, אתה מדבר עם בן אדם, והוא אומר לך, אני אתקשר אליך מטלפון אחר. רק שלא ידעו שדיברנו איתך, רק שלא ידעו שאמרנו משהו, מפשיטים אותי מכל מכשיר אלקטרוני. אני יושב עם בן אדם, ואז הוא רואה שמישהו בשולחן ליד מרים טלפון כדי לצלם את עצמו סלפי. ישר אתה רואה את הבן אדם נדרך, מסתכל, בודק, אומר, אוקיי, בוא נעבור מקום אחר. מה אנשים מסתירים? למה אנשים מפחדים כל כך? למה לא רוצים לדבר איתי? באמת אמרו לי, תשמע, אתה גם צריך להיזהר. אתה מסתכן בקריירה שלך, אתה מסתכן במקום העבודה שלך. לרגע לא אמרתי לעצמי, אני אעצור את זה. לרגע גם לא חששתי שמקום העבודה שלי לא יגבה אותי. זה רק נותן לך יותר ויותר מוטיבציה להמשיך הלאה. בכאן חדשות, זה התפקיד שלנו, וזה המקצוע שלנו, להביא את הסיפור הזה לציבור. אין שום מעצור בעניין הזה, ואנחנו משדרים ומסקרים ומספרים את הסיפור, כמו שם. חדשות הערב, בכל ערב, בשתי דקות לשמונה, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11.